מהלישה, כמה זמן צריך לחכות לך? אנחנו מאחרים. אבל אני מאמן אצל יואב קץ, נשמה. אין מים זורמים. התקלחתי עם מים מהמסגן. יאללה, יאללה. אנחנו נוסעים למגרש באשדוד, זה רחוק. זה מגרש עם נשמה. כמו של פעם. במקום דשא יש חמצוצים. עזוב את המגרש של אישה, עזוב. אני רוצה לעבור בדרך לאכול פריקסה עם טונה. טוב לי דגים. אולי בעיתון שעוטפים אותם יהיה כתוב איפה אני מאמן מחר. זה פריקסה משהו משהו זה. שמים בו את כל הנשמה שמים. טונה, ביצה, מטבוחה, זיתים, קבב, שוארמה, פיצה, הכל שמים. זה נשמע לי כמו הרכב בפלייאוף התחתון. זה לא מתחבר. בסדר, זה כמו האוטו הזה. לא טוב לך, תחזיר. יאללה, בוא ניתן גז, בוא ניתן. אבל תסגור את החלון שלא יתפזר לי השיער. בדיוק גיהצתי אותו. בינתיים אתם שם בבית, כנסו לאתר ערוץ הספורט, ספרו לנו איזה מגרש הכי התגעגעתם אליו, ואולי תזכו בפרס מתנת. מי שלוש יוצא אל דן, מגוון רכבים החל מ-20,000 שקלים עם 3 שנות אחריות. אל דן. ברקוביץ' ובירם קיאלה, ולפני כן נגיד ערב טוב לשחקן העבר הגדול, שיהיה פיינגנבוים! תגיד לי, למה אתה אומר שחקן עבר? כמו שהפועל תל אביב נראה את העונה, יש מצב אני מקבל טלפון. אוקיי, לא הייתי בונה על זה. אנחנו נגיד ערב טוב גם לאורח ותיק שעושה עונה מצוינת, יושב ראש מכבי פתח תקווה, אבי לוזון! שוקו, תעשה לי טובה, שוקו. שוקו, בוא נתקתק מהר, אני צריך למכור שחקנים לחול, והם מזדקנים. אחרי גיל 14 מתחילה ירידת הערך. אני אשתדל, אנחנו נגיד ערב טוב לאחד והיחיד שלנו, אבי נוסבאום. נוסי, נוסי, כותרת שלך לערב? כן, שוקו, פרסום ראשון, ידיעה בלעדית. דני אבדיה, שנפצע בקרסול וגמר את העונה, קיבל הצעה מפתיעה להצטרף במצבו הנוכחי כחיזוק להפועל ירושלים. יפה, יפה. בעוד פחות מ-100 ימים אמורה להתחיל האולימפיאדה בטוקיו. אבל בגלל הקורונה לא בטוח שאולימפיאדה בכלל תתקיים. כדי לעשות קצת סדר בעניינים, אני רוצה לצרף אלינו את השדר האולימפי הוותיק שלנו, משה גרטל. שלום כל בני ישראל בארץ ובחוצות כמובן. כן. טוב, אז גרטל, מה יהיה? יש דיבור שעל זה שהולכים לבטל את האולימפיאדה בכלל. על דאגה, בימים אלו בהחלט אני נערך לאולימפיאדה טוקיו אשר בטוקיו. אפילו קיבלתי במתנה ספידו חדש בגזרת על חלל, מה שנקרא, מהמאזין הבתול שלנו, לוני. איזה לוני? לא נראה טוב. גרטל, יתמין, עובדים עליך. בוא אליי, נדחף לך לפרוח מהנוער ב5 מיליון. אם כן, עד שהתבהרו העניינים לגבי טוקיו, הרשו לי לפצפץ לכם את הרס עם כמה סיפורים אולימפיים שיעיפו אתכן לקיביני מיני. טוב, אין ברירה, אז בוא תן לנו אחד, כי זמננו קצר, בבקשה. סאול 1988. אני, אנוכי ו-1500 אוכלי חינם מרשות השידור. מגיעים לקוריאה אשר ביקוריאה. 3 מילים ידעתי אז בקוריאנית, קים, ג'ון ומלברו. באחד הלילות, בוקי צ'יץ' ואני ושני פתמותיי יושבים בסאונה בתוך שטולית זהה שהותירו חלציו של פיצם. לפתע משום מקום נכנס בן ג'ונסון ובידו שקית סוכריות עם פרצוף שמח שמכות אותך שוק על ירך. ובקיצור, מה? וסטלה וחרפה וטרפה וחטפה. מפה לשם השיא של הקנדי נפסל ובוקי המשיך לשדר כשהוא משוכנע שהוא תרנגול. גם, בוא, תשמע, גם אני הייתי באולימפיאדה במקסיקו. גבוה שם, לא מגיע חמצן למוח.
אבל הכל הטובה, ככה התקבלתי לגולדסטאר. אז ברשותכם, מכריי, חבריי היקרים, אם אפשר עוד סיפור לבקשתה של המאזינה שלנו עם הישבן הגלגל, תמי. איזה תמי? תמי אנדה, החברה הלא זורמת של ההילה. איזה הילה עכשיו? היא לסבית. אתה יודע מה, סיפור קטן, אנחנו באמת עם זמן... ובכן, אנא הסקיטו ושמעו, סטלות, הקשיבו. השנה היא אתונה. אני, אנוכי, ב-7,400 אחיינים של אורי לוי, שהתעדו על העשייה, מגיעים ליוון אשר ביוון. שלוש מילים ידעתי דאז ביוונית, סטלוס, אורן חן ומלבור. די, באמת. באחד הימים, אם כן, בוקי, אני ושני פתמותיי תופסים צבע בחוף של טרמפנטוני, שוספים עינינו בשד צד של שקילונים, לפתע, out of nowhere, בוקי הצמא שותה בטעות מבקבוק של לנס אמסטרונג עם תוספי על חלל שמקים אותך שוק על ירחם. כן, ובקיצור מה? וסטלה, וקטלה, ופלפה, וקטלה מן הגבוה ומן הנמוך, ובוקי מאבד את זה טוטל. ומפה לשם, בוקי המאופל מתבלבל בין ידית הדלת למות השליחים של אוסיין בול, שנלט על נפשו ושובר את צי העולם. ועל זה נאמר, חברים, יש תמורה בעד האגרה. תודה. אנחנו... סידני 2000. לא. סידני 2000, אני, אנוכי ו-8,000 אורלי יניבים, מגיעים לאוסטרליה אשר באוסטרליה. שלוש מילים, דאז ידעתי באוסטרלית, וואלה, קואלה ומלבור. אני וידידי היקר בוקי צ'יץ' מעיפים את הישבן אל על במסיבת פיג'מות אצל היילה גברי סילאסי, שבוקי הרייך מתחרע על הספייס בראוני של אספה פאוול, שמעיף אותו אל האינסוף ומעבר לו. כן, ובקיצור, בלבלות וגלגלות וגלגלות, ופה לשם הג'מייקנים מושעים מהתחרות, ובוקי מתעורר עירום עם מריון ג'ונס בתוך כיס של קנגרו. השידור הציבורי בשבילך ובשבילך. כן, תודה. גרטל, אתה מאוד נלהב לגבי האולימפיאדות, אבל כמו שאמרנו, טוקיו נכנסת למצב חירום, וזה מעמיד את כל קיום האולימפיאדה בספק. למעשה שוקו, מה שאתה אומר לי זה שאין יותר שוטי מהפופיק של נטיה קומינצ'י? לא. אין יותר סקיני דיפטינג עם סרגי בובקה? לא. אז יש לי רק שלוש מילים להגיד. כוס, עמק ומלבור. תודה. אם אפשר... תודה, גרטה, תודה רבה. אפשר בהחלט לסיום רק לאחל לצופינו לילה טוב ונוחו על משכבכם בשלום. תודה, בהחלט. כולנו ביחד נחזיק אצבעות שהכל יסתדר בטוקיו ושהאולימפיאדה תתקיים והכל יעבור חלק. ואנחנו עוברים אל הנושא הבא. איך האולימפיאדה תעבור חלק בלי המכונה של KS? קובי סוויסה, לא, איך למען השם אתה קשור לאולימפיאדה ובכלל למשהו, באמת? קודם כל, אני מתרגש אחוש הרמוד. ודבר שני, אל תקרא לי קובי סוויסה, תקרא לי KS. KS זה מותג. והערב אני פה למען הספורטאים האולימפיים. כן. ואני רוצה להגיד כזה ספורטאים שמתייחסים אליהם פעם בארבע שנים. שר הזמן זורקים עליהם זין. לפחות שהוא יהיה צטייטס. יש גם דגם מיני למי שרוצה לעשות רק צוות, זה נקרא אצטטיקה קלה. תודה. להדגים, אני יכול להניח אותו לשולחן. לא. הלו, זה כאילו דורון מרן התעלה סמטוטו מאפולה ואתה נולדת. תחוף לגולדסטאר. אני פה רק בשביל להראות לכם את המכונה של קייס. שים לב, זה מכונה למתאמנים אולימפיים. יכולה לגלח גם במזרון קרקע, גם את הטבעות, ומי שצריך גם את החמור. בוא נשאל פה. כן. מה זה? שוקו,
תלמיך את המכונת קיזוז הזו. זה חשוב. אלה ספורטאים שמרוויחים פחות מליצן ג'אגלין בצומת כפר סבא, ועדיין גרים עם ההורים. המכונה שתדע. אפשר לעשות וופ וופ, ככה, דיסקרטי, בלי שאמא תיכנס באמצע ותצעק, חיים, הכלב משאיר על השטיח! די, טובי, באמת. סלח לי, דיברנו על הספורטאים האולימפיים, אני מבקש ממך להפסיק למכור פה את המכונה שלך, נו, באמת. אבל זה לא בשבילי, אני פה בשביל הספורטאים. הג'ודוקים, אלה אנשים, למי שלא מכיר, זה בני 25 שעדיין הולכים לחוג. תשמע, הם צריכים להקפיד על משקל. תראה, אורי ססון. כן. עושה וופ וופ, גם מוריד 2 קילו, וגם ממלא קרית לצוואר לטיסה חזרה. אם בטעות אתם זוכים במדליה, שחתן, הבטחתם לעצמכם עתיד בתור משתתף בזמר במסכה. עולים להופיע בתור סביך. לפחות תבואו את סטנדינג, תבין אחרי, שלא תזיעו. כמו שאומרים, לא בחציל ולא בביצה. שוקו, אתה רוצה שאני אעשה לך שפם טועם במרתם? לא, לא, תודה. תגיד לי, מה זה? בזמני גבר היה גבר. מוצי, עוצר כדור בחזה. שבועיים הם מחפשים אותו בבוש. הזמנים השתנו. היום שם המשחק זה אסתטיקה. המכונה מתאימה גם לרצי מרתון. למי שלא מכיר, רצי מרתון זה תחרות לאנשים שעוד לא קלטו שהמציאו את האוטו. וגם למתחרים ביאבקות. מי שלא יודע מה זה יאבקות, זה ענף של גרוזינים, שההורים שלהם הנמיכו אותם עם מכות קפקף. הם מגיעים לך לגובה השק. בוא לא נסתר להם אחיזה נוחה. אתה בא אצטטי, החצ'פורי מחליק מעלת. קובי, אני מבקש, החכמנו... מפריע לכם, סליחה, אני דיברתי, עכשיו אני צריך לנשום, קשה לי ביחד. יודע שגרטל מאוד ישמח לשמוע שזאת מכונה שעובדת גם במים, גרטל, אתה מבין? שחיינים יכולים להעביר וופ וופ גם בגב, גם בחזה, ומי שצריך גם בפרפר. למה? המים בבריכה קרים, והפרפר חוזר להיות גולם. יוני, אתה עושה וופ וופ, הרווחת 2 סנטים. תודה, תודה. עכשיו אם אני יכול להדגים לגרטל, שים לב. זה לא רק לבישים, זה לכל מיני אזורים, גם לכאלה שהשתיקה יפה עליהם. אתה יודע, העשב שוטה במנוש האחורי, זה כמו אוהדים של מכבי פתח תקווה. זה שאתה לא רואה אותם, זה לא אומר שהם לא קיימים. זה אגב, זה לא בבית ספרי. בסדר, אוקיי. אמין, אתה עושה וופ וופ מהגבים מסביב לעיגול האמצע, ואתה מוכן לשריקת הפתיחה. חשוב מאוד, חשוב במיוחד לשחקני הפועל כפר סבא. בשנה הבאה אתם הולכים לשחק בכפר קאסם, בתמרה, בקאוקאו. זה מקומות שכדאי להגיע אליהם אסתטי. שלא בטעות יחשבו שאתה כבש, אתה מבין? ואיך אומרים? השיפוד ישופד. אתה מבין שאתה? להוציא את השיפוד לשיפוד. לא, לא, ממש לא, ממש לא. חבל, הוא הכין לך שיר. תודה רבה, תודה רבה. יוסיף, קח אותנו מפה. וכעת, הנה כמה ידיעות שהגיעו עד כאן. סערת הסופרליג, הליגה שהוקמה בכל תרועה, אמנם בוטלה כעבור יום, אבל מסתבר שבכל זאת הצליחה לשבור כמה שיאים ספורטיביים. היא הייתה קצרה יותר מהקדנציה של ארז אדלשטיין כמאמן מכבי, קצרה יותר מהתקופה שמכבי נתניה הייתה בבעלות אליהו אליהו, ואפילו קצרה יותר מהגמילה מאישון של יוסי מזרחי. ובאותו עניין, עוד לפני שהתבטלה הסופר ליג, נודע כי וופה שקלה להכריז על פריז סן ז'רמן כזוכה בליגת האלופות העונה, כיוון שהייתה הקבוצה היחידה מהעולות לחצי הגמר שלא פרשה מליגת האלופות. ברק אברמוב ברח על הרעיון ואמר, עוד 230 פרישות, ובני יהודה אלופת אירופה. בוקטור. יותר מוכר. הפועל כפר סבא ירדה לליגה הלאומית. מאמן הקבוצה רביד גזל אמר כי הקבוצה סבלה העונה מחוסר מזל. השחקנים השיבו, זה לא קשור למזל. עובדה שירדנו, למרות שבכל משחק היה לנו שום. ביתר ירושלים.
ביתר ירושלים, המשחק מול הפועל תל אביב הופסק בגלל זריקת חפצים. שבוע לאחר שהמשחק מול בני יהודה הופסק בגלל הפסקת חשמל. בשני המקרים, ביתר הייתה חושך. נבחרת ישראל. בשיחות סגורות הביאו שחקנים בנבחרת ביקורת על חוליית ההגנה. המונה את חתם אל חמיד, ג'ואל אבו חנה ואיתן טיבי, או כפי שמכנים אותם בנבחרת, שלישיית מהקשור. עד כאן ידיעות שהגיעו עד כאן. חושבים שאתם יודעים הכל על ספורט? היכנסו לאתר ערוץ הספורט, תענו על החידה היומית ואולי תזכו בשובר. מתנת? נאוטיקה ניו קולקשן, עכשיו בחנויות. קבלו עד 500 שקלים החזר עמלות וקורס השקעות חינם למצטרפים למיטב דאש טרייד. אפס, אפס! מגוון רכבי אפס קילומטר, עכשיו בליס פור יו. פטריות, זיתים. עכשיו בפיצה, את משפחתית ב-59 שקלים בקניית שני מגשים. יין ישראלי, זה דרך ארץ. ממשיכים. ביום העצמאות אתם, מצופי ערוץ הספורט, בחרתם את 11 השחקנים הישראלים הגדולים בכל הזמנים, ושם אחד היה קונצנזוס אצל כולם. הוא עשה קריירה מדהימה בארץ, באירופה, בנבחרת. חברים, בעיניי השחקן הגדול ביותר, אייל מלקומיץ! אהלן, אהלן. אוקיי, טוב. אוקיי, אייל, כיף שאתה פה. תודה. ברכות על הזכייה. איך אתה בימים אלה? סבבה לגמרי, כיף. יצאנו מהקורונה, חיים טובים, והנה, היית מצפה שכל כך הרבה אוהדים יהיו לך בתוכנית פה. יאללה, איזה כיף, איזה כיף. אם היית נשאר בצרפת עכשיו עושה את התוכנית הזאת, היית לבד עם עצמך. גם אם לא היו מבטלים את החלט, הם גם לא היו. טוב, אייל, תראה, אתה, יש לך תוכנית מצליחה בטלוויזיה, תוכנית רדיו. הרכב כל הזמנים. ומה שהחלטת לעשות זה להצטרף להפועל פתח תקווה. עכשיו אני חייב לשאול, הביתה בראש שקיבלת באנגליה, כמה חזקה היא הייתה? בוא אני אתן לך סקופ. נו. אני אתן לך סקופ. נו. לא פגע לי בראש. מה זאת אומרת? זה פגע לי בכתף. כן. ולא בראש. אבל נחזק... בגלל זה אני לא יכול להרים את היד עד היום. תגיד לי, בונה, איך לא בחרו אותי להרכב של כל הזמנים? אתה בחרו אותך בהרכב השלישי של כל הזמנים. עזב, תקשיב, אני הפקדתי כשהיה נגד ציילון. הבושה, הם ביטלו את המדינה הזו. טוב, לוסי, שאלה לברקו? כן, דווקא בעניינים אחרים לגמרי. אני יודע שבעבר הצבעת למפלגה של כחלון, אחר כך הצבעת לכחול לבן. ראינו את התוצאות. יש מצב שהיית גם בעד הסופרליג? טוב, אבל אתה יודע מה? אפרופו בחירות, עכשיו באמת שאלה רצינית. ברקו, מי לדעתך החלוץ הכי גדול שהיה פה? אפרופו הבחירה שהייתה. התלבטות בין ערן זהבי לאלון מזרחי. התלבטות קשה. אוקיי, והמאמן הכי גדול? שאימן אותי? מאמן. שלום משה. רגע, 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 עצור, לא מספיק שכחת את אח שלך באוטו, קשור לבוסטר, אתה גם לא בוחר בי. אוקיי, טוב. משום מה מצטרף אלינו אחיו של אייל ניר. מאמן ניר ברקוביץ, אני מבין שאתה מנסה לבנות קריירה כמאמן, אבל הכי גדול שהיה פה, בכל זאת, שאלתי את אייל, מי הכי גדול? מה הבעיה? תן לי ולאייל לאמן את הנבחרת, אנחנו צוות מעולה, אנחנו משלימים אחד את השני. למה אייל הוא כמו קוויאר, יוקרתי, אירופאי, מלכותי. ואתה? הצנצנת. אתה עובר קבוצות, כמו פורפרה אתה. עזוב אותך, לוזון, אני לא מאמן שמתחייב, אני מאמן של סטוצים. פותח את הבוקר, שימו לה פותח את הבוקר בנס ציון עתק, נותן מספר ברמת גן, אופה, הכי נצרת בפוזה מגרה. נותן שם קטנה. נותן שם קטנה. באמת, כאילו, אתה יודע, אני מאמן גדול, אחי, אני דוגל בשיטת הטיקי טיקי. זה כמו טיקי טקה. מה זה? לא, זה כמו הטיקי טי על הגב. אתה הולך לדבר עם מועדון, אני אגמור את היום. לא ככה היה. טוב, כולם... ניר, אם כבר מדבר...
מדברים, כולנו זוכרים את התקרית באום אל-פחם, שחתמת והתפטרת אחרי יום, בוא. לא, כי זה בושה מה שהיה שם, זה בושה. אני אומר לך, חתמתי באום אל-פחם, הגעתי לאימון במגרש, מה גיליתי? מה? זה באום אל-פחם. אמרך אורגינל מה זה, באנו לשחק כדורגל או לקנות סטייקים? התפטרתי, חתמתי באקסל, חוזה ליומיים פלוס ארוחת כריך ביילו, פלוס סעיף יציאה. מה זה אומר? שאם עולה לי הסעיף אני יוצא עליהם. זה בושה, מה זה בושה, מקום בושה. מה גיליתי? נו? שאקסל זה מקום. חשבתי שזו טעי ממאסטר שף. פניתי על איזה מפתול, שנייה, שוקו, שנייה, אייל, תגיד להם, ככה להתייחס למאמן ברמתי, שנפלט מאותו תותח כמו ברקו? אז נכון, יהיו שיגידו שהזירונים של אייל הגיעו בספרינט, ושלי היו צריכים כלב נחייה למצוא את הדרך. אבל הגיעו, לא הגיעו. תענה לי, איפה שטראבר אני זיין אותו? תגיד להם, תשאירו את זה לבית, באמת. אל תגיד לי תשאיר את זה בבית, סוף את הפה, שוקו. סוף את הפה. אתה מדבר פה עם מוריניו הישראלי. ניר, תירגע. ניר, תירגע. אייל, תגיד לו. אנחנו בולבל מכובד. תגיד לו שזה מוריניו הישראלי. כן. אתה יודע שהכתימו אותי. דרך אגב, תראה את התוצאות, הוא באמת מוריניו. ברור, ברור, אימנתי רק משחק אחד. אתה יודע ש... מה אתה חושב, סתם הכתימו אותי בכפר שלם, חוזה לשבוע עם אופציה לחמשוש, וחופשי חודשי להופעות של בני ברוכר. וואלה, מה גיליתי? מה גילית? מה גיליתי? הלאה, עבדו עליי. קוראים לזה כפר שלם, אבל כל המקום שבור. הלו, באנו לשחק כדורגל או לריב עם טווס על חנייה? אתה יודע מה המצב שלי? התייעצתי עם אייל. אייל, כפר האח שלי. באתי אליהם בשיטה שלי, 3-5-2. איזה שיטה הזאת? אני בא ב-3, מתפטר ב-5, לוקח כסף על שעתיים. על המקום, קיבלתי גם שתי הצעות על המקום, ביירן מינכן וראשון לציון. אוקיי. הלכתי על הכסף, חתמתי בראשון. חוזה דיסקרטי לפי שעה פלוס טלקארד של 200 דקות. וואלה, אבל אתה יודע מה גיליתי? מה גילית, נו? אמרו ראשון, הם מקום 8. מה זה, רמאים? מה זה? באמת, לא, ברצינות עכשיו. אתה יודע מה אני אומר? מאמן ברמתי, שיצא מאותו רחם כמו ברקו, אז בסדר, יגידו שהוא יצא החוצה נוהג בפרארי, ולי שמו מחסום דוקרנים. יצאתי עם פונצ'ר, אבל יצאתי או לא יצאתי? תעלה לי. איפה שטראובר אני זיין אותך? איפה שטראובר? הוא פה בערוץ? הוא לא פה, הוא לא פה, די, די, ניר, תשמע, בדיוק. אולי בגלל... לא, תגיד לך כמה שרובר. כי אנחנו שניים עכשיו, זיין אותו בטוח. אולי בגלל הדיבור הזה, פיתרו אתכם בבני יהודה. הקבוצה היחידה שבליגת העל, שאיכשהו נתנה לך צ'אנס, אחרי זה אותו אתה בא ואומר, אני רוצה לאמן את נבחרת ישראל. אני אגיד לך בכנות, איפה שאני נמצא בקריירה שלי היום, אין מה לדבר על נבחרת ישראל. אוקיי, זה נשמע הגיוני. אם היית מדבר על נבחרת ברזיל, גרמניה, אני מוכן לשקול. אבל נבחרת ישראל מביאים לך צ'רקסים, בדואים. מה קרה? בא לו לשחק כדורגל או להתחתן עם בדודה? בוא נכבד רגע, הלו, אתה מדבר עם בן אדם שהגיע מאותם גנים של ברקו. באמת. נכון, יש שיגידו שהוא הגיע ליל אהבה רומנטי, ואני פדיחה של גלולת פג תוקף. אבל נוצרתי או לא נוצרתי? רק פה, תגיד לו שנוצרתי. תעזוב אותו, אני מבקש. תגיד לו שנוצרתי, אייל. תעזוב אותו. תגיד לו שנוצרתי. הוא יגיד לי, הוא יגיד לי. נוצרנו. טוב, באמת, באמת, בוא. אנחנו רוצים לעשות באמת כבוד לאייל. בכל זאת, אייל הגיע לפה. אנחנו רוצים לתת כמה רגעים הגדולים ביותר בקריירה שלו. לשם כך אני רוצה להזמין את השדר שלנו, מוטי חביב, והפרשן של ידו, ג'ימי טוק, בבקשה. בבקשה, כן, שלום, שלום, מוטי וג'ימי. הלאה, הלאה, הלאה. ערב נפלא גם לכם, חברים וחברות. אוקיי. ערב נפלא. הבאנו אתכם לדבר על אייל, בבקשה.
כן, האמת, אין מה לדבר עליה, לשחקן ענק, הפקיע 3 במכבי חיפה נגד השיקגו בולס, במונדיאל 94, שאם אני לא טועה, זה היה במקסיקו 60. אני חושב שאני טועה, אבל לא בטוח. הרגעים הגדולים בקריירה של אייל, אנחנו נחזור לג'ימי אחר כך, בבקשה. אם ברקוביץ' אייל עסקינן, נעבור חישחש לשנת 99, אני קורא לה שנת טשטשה. כן, חברים, בזוהי השנה, נבחרת ישראל מארחת את נבחרת אוסטריה בצדון רמת גן. אם תשאל את האדם ברחוב על העיר רמת גן, הוא יספר לך על סטודנטים מפודחים שרושמים בטינדר מזרח תל אביב, על סטודנטים שמסתובבים בלילה בבורסה כדי לצרף אחת למניין, ותימנים ברמת המידר שמסרבים לחתום על תמה עד שלא יארגנו חדר לתרנגול. רמת גן, עיר של כדורגל ושל עיראקים שלא התקבלו לגבעתיים. אם כן, מאה אנחנו מצטרפים למשחק בדקה 44, כאשר הכדור ברגליו של אבוקסיס יוסף, שמשחרר מסירת אומן לברקוביץ' אייל, שמניף את הבלורית, השם ייקום דמה, מקפיץ לאוסטרי מעל הסטרודל, וזה שער, שער, שער! ונשאלת השאלה, יוסי אבוקסיס, פרי אהבתם של דרוג וביצת חמינדו? לא, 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 יוסי אבוקסיס, רונלדו, רונלדו! מוטי, אייל בהחלט עשה חי בנבחרת, אבל בוא נזכור שאייל שיחק גם במכבי חיפה, גם במכבי תל אביב. אם כך נעבור במנהרת הזמן, בשנת 96, אני קורא לה שנת אש על הגולש. כן, חצי גמר הגביע. בין הירוקים מחיפה לצהובים מבלומפילד אשר ביפו. Okay. אם תשאל את האדם ברחוב על העיר יפו, הוא יספר לך על סטלנים שחוזרים מחוף התופים ומחפשים כיוון לסמבוסק נוטלה, זוגות שמצטלמים לחתונה על רקע של שקיעה ודקירה בגן צ'ארס קלוט, ואשכנזים שבאים ביום הולדת לזקן הים כדי שישיר להם סדחיל ויה גביל. ואני אומר, יפו, עיר של כדורגל. אם כן, אנחנו מצטרפים למשחק בדקה 44. ברקוביץ' אייל מכדרר מאגף שמאל, מנסה להטל בזוהר יצחק, ושולח יד ימין אימתנית אל עבר קן הציפורים של זוהר. ואז בן צעיר מושך באפרוח הזעיר, ושם, ונשאלת השאלה, זוהר יצחק, כוכב עבר שמסתפר אצל צייר? לא נכון, מוטי, איציק זוהר, פיקאסו! מוטי, עזוב עד פעם, דבר קצת על הליגה שלנו. אולי תהיה שם איזו קבוצה מיואשת מספיק כדי להציע לי ג'וב. אם כן, יושה, אנחנו נדבר על הדרמה בתחתית הליגה ונעבור חישחש למחזור כפתת למשחק בין הבתרים ירושלים לבנים יהודה באצטדיון טדי. אני קורא לו אצטדיון תיאודור. אם תשאל את האדם ברחוב על ירושלים, הוא יספר לך על ערבים שצמים ברמדאן, אבל אוכלים מקום משוטרים. ארמני עם כובע מלחייה שמוכר בייגלה בטיבול זעתר וזיעה, ומודרות סם שפיגל שמצטלמות בעירום פרוותי לסרט סטודנטים ברחבי העיר. ירושלים, עיר של כדורגל ושל תל אביבים שאסף גרנית עוקץ ב-200 שקל לדייסת טירה. אנחנו מצטרפים למשחק בדקה 44 של תוספת הזמן. ורד עידן נוגח למשקוף, הכדור ניטס לעברו של אורי מקבו שמניף רגל ג'חנו נמתנית, ושר. ונשאלת השאלה, אורי מקבו, פרי אהבתם של רוברטו קרלוס וג'מר מג'הול? לא, לא, אותי, אורי מקבו, רמוס, רולנדו. מוטי פה התחיל לדבר על מאבקי הירידה. איך אתה רואה את מאבקי הירידה? תראה, בטלוויזיה עשיתי מנוי לערוצי זהב. שמע, אני ראיתי את הדרבי של סכנין, אשדוד נגד חדרה, ואצל יום לסן רימו בבר שבע. אני אגיד לך, פרסה יכולה לקחת אליפות.
ג'ימי, רק לתקן, כפר סבא ירדה ליגה. בסדר, אז לא כפר סבא, אז בני סכנין, בני יהודה, או אור יהודה, או עמבן אור. מה היית? אני קניתי דירת גן אצלה מקומה 14. אני קניתי שבע, היה כבר? הלו, יא רשע! דבר על פתח תקווה, גיילוזון זפתה את העונה. אני איתך לסדר, אני מאוד מרוצה לפתח תקווה. שידרתי אותם נגד בר שבע, המשחק ענה על כל הציפיות. התוצאה הייתה 0-0. והציפיות שלי הוא לדפוק שנץ. יש עליך סליחת פיקה, אפשר שלוק. בואו נכנסה להיות איתנו. עוד מעט תהיה פה בירם קיאל. אתה חושב שסכנין עדיין בסכנת ירידה? סכנין, תישאר בליגה, אני יש להם מאמן מנוסה כמו רוני לוי. עכשיו תעשה ריסטרט למוח, רוני לוי בבאר שבע. אתה בטוח? כן. אולי אני אשאל את גוגל? יש לי הצליף ביחד? אני אשלח מיה בפקס. שמע, שמע, זה בטוח. רוני לוי מאמן את באר שבע. בסדר, אז לא רוני לוי, אז אלישע לוי, או ערן לוי, או ערן זהבי, או ירון זהבי, או ירון זליחה. כמה מנדט יצא לכם? יש לו 65 פתחה, אני הצבעתי לרפול. אין על רפול. כמה הוא הביא רפול? אני אתקן אותך אחר כך, תודה, תודה. אגב, באר שבע עונה רעה מאוד. אוקיי. הבוקר פגשתי את אלונה בטרנר, שאלתי אותה, מה קורה עם רכש? מה היא ענתה לך? שהיא לא אלונה, ושאני אצא מהשירות. יכול להיות שטעיתי. תראה, אני, מוטי, מוטי משפיע על הרבה. כן, אתה עובד קשה. בוא, אבל בכל זאת ננסה להתמקד קצת. נעבור לצמרת. תגיד, מה ההתרשמות שלך מקרב האליפות בין מכבי תל אביב לחיפה? תראה, זו שאלה טובה מאוד. תזכיר את השאלה. א', זה, היה לי דילי. פתאום כזה ג'י. מרוב. קראתי לקרב האליפות. אני אסביר לך, כל זה, יש לך את המקצועיות, למכבי תל אביב יש את דור פרץ, שהוא נותן עונה, וואו, וואו, וואו. בחיפה זה סיפור אחר לגמרי, למה אצלהם נטע לוי נותן, וואו, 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 וואו. אוקיי, אוקיי. אז יש פה ינשוף. הייתי דאג אותו. אתה רוצה לדוג, תבוא לפתח תקווה, שחקנים שבים כבר מינואר. מי שהכי חזב אותי השנה זה הקהל. ברוב המשחקים הוא היה שקט פלטה. שקט, לא מצטרף, לא כלום. נראה לי רמתי לך יותר מדי לנגיחות מהפועל. חלפת שקורונה, לא היה קהל. אה, לא היה? לא. חשבתי מתחבאים. עושים לי מסיבת הפתעה ליום הולדת. אתה יודע, גם השנה יצא לי שיש לי יום הולדת, מה זה? שלוש שנים רצו, בוא נראה. ג'ימי, ג'ימי, אני רואה שאתה קצת פחות בעניינים. בסדר. שזה אני לא לבד, משדר יחד עם מרמי וייץ. סליחה, רוצה לתקן גם לתקן, אבל אתה משדר עם חביב מורדכי. בסדר, אז לא וייץ, אז אלי גוטמן, או בוני גינסבורג, או בוני אם, או אם הדרך. שוקו, תעצור לי פה, אני אקנה משהו בפאפי. אוקיי, תודה רבה, זה הספיק לנו. ג'ימי, תודה רבה על הפרשנות המעמיקה שלך. תודה, חברים, לאחד והיחיד, אייל ברקוביץ'. אח שלו, גם בינים. אוקיי. נוסי, אליך לכמה מבזקים. תודה, שוקו. וכעת, הנה כמה ידיעות שהגיעו עד כאן. וופה הכריזה על שינוי במבנה ליגת האלופות החל מהעונה הבאה. לפיו שלב הבתים יבוטל. עם זאת, החליטו להשאיר את שלב המוקדמות, או כפי שהוא נקרא בארץ, השלב האחרון. מאמן הנבחרת, ווילי רוטשטיינר, ביקש מההתאחדות אישור לזמן לנבחרת את עומר אצילי, שלא זומן מאז פרשת הקטינות. בהתאחדות מתלבטים אם לענות לבקשה, אבל בכל מקרה כבר החליטו שלא יאפשרו לאצילי לקבל זימון לצעירה. עוד בנושא, נבחרת ישראל הוזמנה למשחק ידידות מול נבחרת פורטוגל. אם כי לאור התוצאה הצפויה, זה כנראה יוכרז משחק יזיזות. מחווה מרגשת ליום כדור הארץ שחל השבוע במהלך המשחק בגביע בין בני סכנין לביתר תל אביב החליטו שחקני סכנין לחסוך באנרגיה ובמשך כל המשחק לא זזו בכלל. בני יהודה, בקבוצה החליטו כי החלוץ פדרו קמפוס ישוחרר בתום העונה מהקבוצה בגלל מתיחה.
בקבוצה מסבירים, הסוכן שלו מתח אותנו שהוא כדורגלן. שחקני מכבי תל אביב הפתיעו כשעלו למשחק נגד ממסמך אשדוד עם מדי עבר של הקבוצה, כמחווה לעונת 92 בה הקבוצה זכתה באליפות. לעומת זאת, הטקו במשחק היה מחווה לעונת 82 בה הקבוצה לא זכתה בכלום. בהפועל כפר סבא, בהפועל כפר סבא מתקשים להסביר את הכישלון העונה, עם זאת התמונה מתבהרת כשמביטים על מאמן החלוצים של הקבוצה. תן בראש, עד כאן ידיעות שהגיעו עד כאן. חושבים שאתם יודעים הכל על ספורט? היכנסו לאתר ערוץ הספורט, פעלו על החידה היומית ואולי תזכו בשובר. מתנת? הוקה, תרגישו את ההבדל. להשיג ברשת וישוז, באתר ובחנויות המובחרות. MG, מותג הרכב החשמלי הנמכר ביותר בישראל. הזמינו עכשיו באתר, המלאי מוגבל. מקום ראשון, מתדלקים בכל הארץ עם פמפי, הדלקן האוניברסלי. סמבוסה כירושלמי אסלי, אצלכם בבית. מפגש השייך, להשיג ברשת רמי לוי ובחנויות נבחרות. טורנדו מיני מרכזי, מערכת מיזוג חסכונית, אסתטית וחזקה במיוחד. טורנדו, עכשיו, הכל מושלם. ממשיכים עם הכדורגל שלנו ועם הקרבות בפלייאוף התחתון. בני סכנין עדיין לא הבטיח את ההישארות בליגה, למרות שבקיץ הפתיע את כולם עם ההחתמה של אחד הכוכבים הכי גדולים של הכדורגל הישראלי. ואני רוצה להזמין אותו אלינו. תעשו הרבה כבוד, בירם קיאל! אוקיי, בירם, כיף שאתה פה איתנו. מה שלומך? אני בסדר, הכל טוב. כן? עונה טובה, קשה. עונה קשה. מאוד. מה יהיה? תשרדו עד הסוף? אני מאמין שכן, אנחנו עובדים על זה. 4 מחזורים, 3 מחזורים לקראת הסוף. טוב, תראה, אתה לא היית בסגל של הנבחרת במשחקים האחרונים, ואנחנו הפסדנו לדנמרק 2-0. עכשיו, אתה חושב שאם היית בסגל, התוצאה הייתה אחרת? נגיד 2-1? האמת שאני חושב שיש לנו נבחרת טובה, ויכלתי לעזור איפשהו. יכלת לעזור. כן. נוסי, שאלה לבירם? כן, בירם, אתה כבר לא שחקן צעיר. רציתי לשאול, איך זה לשחק בליגת העל בגילך, והאם השחקנים האחרים בסכנין קינאו בך כשקיבלת את החיסון ראשון? אוקיי. יפה. טוב, בירם, עונה לא קלה בסכנין. אולי בגלל שהחלפתם 12 מאמנים בשלוש שנים. אתה חושב שמימר, המאמן שלך, צריך להישאר בעונה הבאה? מי קרא לי? אוקיי, טוב, טוב. על השארון! לא, לא, אתה יכול לשבת פה. אני יכול להתחיל פה, אני אעבור לפה. לא, לא. אתה יכול לשבת, שרון מימר, כיף שהצטרפת אלינו, אבל מה אתה עושה פה? אני באתי לשכנע את בירם לבוא לשחק אצלי בקבוצה. הלא, טוב, טוב. הוא כבר משחק אצלך. איפה? בסכנין. מה זאת אומרת? אני בסכנין? כן. רגע, רגע, שנייה, אני לא בחדרה? לא, קורצקי בחדרה. ואני לא קורצקי? לא. אז מי אני? לא הבנתי, מי אני? אתה מימר. נכון, מימר. מימר, נכון. אני מימר, אני כל הזמן בורח לי. אתה יודע מה זה קיצור של מימר? מה? מימר שאני אשרוד עד סוף העונה. מימר, כמו שנראיתם בגביע, מקסימום תגיע להיות עוזר שלי בגולדסטאר. מה, אני מודה, אני מודה, באמת. ההפסד בגביע משפיל, אבל יש לי חדשות טובות וחדשות רעות. אוקיי. הרעות זה שהאוהדים השאירו לי מטען מתחת לאוטו. והטובות? גנבו לי את האוטו. אבל לא לדאוג, לא לדאוג. לא לדאוג, אני רוצה לומר... כן, שרון, בוא, אם אפשר להתקדם, כן. אני רוצה לומר, לא לדאוג, גם אם יפטרו אותי, אז בשנה הבאה אני אעשה כמו כל שנה, ממחזור 8 אני יוצא לרחוב, יושב בישיבת סיני, ככה, בכיף שלי, מחכה שיעבור איזה בעל בית עם טנדר ויעמיס אותי. תודה, תודה. אני לא הרבה יודעים, אבל אני זה האליהו הנביא של הכדורגל הישראלי. איך בדיוק? איפה יש דלת פתוחה, אני נכנס, אבל אין הוכחה שאני קיים. טוב, שרון, שמע, שרון, לא.
לא נעים להגיד, אבל יצא לך קצת שם של מאמן שרק ממלא מקום וסתם עובר מקבוצה לקבוצה. זה ממש לא סתם, תדע לך, זה ממש לא סתם. מאמן, מאמן גדול, ואני מאמן גדול. כן. מכל קבוצה הוא לוקח משהו. אוקיי. תראה אותי, פתח תקווה לקחתי קלמנטינה. הפועל חיפה הקפקפים. בחדרה אקזמה לקחתי בבית הקפקפים שלקחתי מהם. אפשר לומר שהיום בנתניה... רגע, היום אתה בסכנין. אה, בגלל זה באיקאה שם היה רק קרבורטורים. טוב, באמת. בכל זאת, בכל זאת, אני יודע מה אני שווה. אתה מכיר את זה שאתה נכנס למסעדת גורמי עם משדנים, יש סטייק טוב כזה משויש, עסיסי, ג'וסי, מפרה יפנית כזאת שנזירים איסו בבירה? נו. אז אני אסלסלת לחם שדוחפים בינתיים למה מטבח. בימר, אולי תשחרר לי את בירם, אני אתן לך בתמורה שני שחקנים של מכבי פתח תקווה, אבל רק אחרי ארבע, יש להם צהרונים. אני לא מוכן לשחרר את בירם, בירם זה נכס. וזה שחקן שאני שמח להביא באמת כל אימון את הילדים שלי לראות אותו, באמת. הוא נותן דוגמה אישית. לא, יש לו בלורית מסליים. הילדים שיכולים על זה, זה מעסיק אותם שעה. אחרי זה הם שואלים אותי מלא שאלות, אבא, איפה אתה עובד? אני ערף, מה, אני הורוסקופ, מאיפה אני מבין? שרון, באמת, שרון, ובכל זאת, לא הגיע הזמן למצוא בעלים שיביא אותך בתחילת עונה, לבנות קבוצה כמו שצריך? מה זה משנה, מתחיל את העונה, לא מתחיל את העונה, מה זה משנה? מאמן גדול בכל קבוצה יודע להשאיר אחריו משהו. בפתח תקווה, לדוגמה, השארתי ארנק, בחדר השארתי יופלה במקורר, קורצקי אל תיגע עוד אני שם. והיום, אפשר לומר שהיום באשדוד, אני... אתה בסכנין, אני מזכיר לך. בגלל זה הים שם היה בתוך גיגית, ולא... באמת. לא הסתדר לי, לא, ועדיין, עדיין, אני יודע מה אני שווה. אתה מכיר את זה שאתה מזמין מחול ג'ינס, רף פלורן, וואן פיס, $1,000 עוד קוטור? נו. אז אני אגר בין נשים שהדואר שולח לך בטעות. אבל אם זה כבר הגיע, לא נלבש. טוב, שרון. מקצועית, שרון, מקצועית, אתם עמוק בתחתית, למרות שבסגל שלכם יש את השחקנים הכי טובים במגזר, כמו בירן ואתה ג'אבר. מי? מה? אתה ג'אבר? לא. עשיתו פה סלט, רגע, עכשיו אתה ג'אבר או אני ג'אבר? מה, אתה מקבל אותי? רגע, סגרנו שאני מימר, נכון? איך אתה מסביר את כל מה שעבר עליכם השנה בקבוצה? מקצועית. אתה רוצה הסברים על כדורגל? דבר עם הפרשן הבכיר רז זהבי. חבר'ה, באמת, חבר'ה, באמת, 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 חבר'ה, הצעקות התאימו לרז הקודם, עכשיו אני רז, עיתונאי רציני, שימו לב, החלפתי לז'קט של אנשים מכובדים. רז, רז. תודה רבה, לא יודע אם שמת לב, התחלתי לדבר גם טון יותר נמוך. רז, אין לנו זמן עכשיו, אנחנו לא רוצים לשמוע ליגה ג' וכל העניין. שוקו, שוקו, תעשה כבוד, אתה מדבר עם רז החדש, אני פרשן בכיר עכשיו, יושב במשחק השבת כי אני מקצוען רציני, וכי גמרו את כל התקציב על ברקו. תגיד לי, אתה מדבר? אתה זוכר בגולסטר שנגמר לנו הכסף? שמנו שוער את התחתונים של ברלן. שישיר, באמת, אני כבר לא בגולסטר, אני פרשן בכיר עם ג'קט. יושב פה עכשיו בירם קיאל, רוצה לשמוע סקופ של עיתונאי רציני. על הקבוצה שנתנה לבירם את הצ'אנס הראשון. בבקשה, סקופ על מכבי חיפה. בני ג'יידה. לא ככה בירם. ליגה ג' מחוז הביקה והבקלאווה, בני ג'יידה, נגד עירוני חלביצה. החלוץ האגדי של ג'יידה, אביו זנפת, שהוא גם הבעלים של חוות ארבעה פיראטית לשזיפים, פורץ מחצי מגרש עד שהבלם של חלביצה, אילי בן גוזי, הידוע כאספן של מקלות ארטיק למטרות קשר רציני, עושה עליו עבירה ברחבה. ואני אומר לך, מהניסיון שלי, נראה לי מכור. מה, הוא עשה בכוונה? מכור לנייס גאי. התחופף לתלוש דשא למלא פרש. מה מסתבר? מה? אין דשא. המשחק מתנהל באתר התמנת פסולת פיראטי, הבן אדם משן זרחן. כן. גם עצר את הגול וגם מחלטר בתור מחזיר אור בצומת חורה. תגיד תודה, תגיד תודה למה קיבלת מידע מעיתונאי רציני שכל יום שדר ברדיו מ-2 ועד שאחרון המאזינים מדמם מהאוזניים. ודבר מהר למה שכחתי להטעין את צנצי, הוא על 4% בטריה. טוב, רז, תודה, באמת תודה, חבר'ה, תודה, תודה לרז. תגיד שוקות. תודה על העבודה העיתונאית הרצינית הזאת, באמת. אני הבנתי, אתה מזלזל. אז תן לי רגע עכשיו, תן לי עכשיו, אני מעלה לך לשידור את מאמן ביתר ירושלים יוסי מזרחי, חבר כמו אח, ביקש ממני פעם אש במשחקייה של בית התפוצות. הנה, רגע, שנייה, תן לי רגע, תן לי שוקו. הלו. הלו, מי זה?
זה רז זהבי. מה אתה מתקשר אליי בשעה כזאת? הערת אותי באמצע סיגריה, עכשיו אני צריך לרדת לקנות חדשה. הנה קיבלתם סקופ, יוסי מזרחי יוצא למסע רכש. תראו איפה שמעתם את זה לראשונה, שלא לדבר, תן לי רגע שוקו, שלא לדבר על שערוריית השיפוט שחשפתי השבוע בגביע. איזה שערוריית שיפוט? ליגה ג' מחוז נגב צ'יפסלט. שליש גמר הגביע, הדרבי הגדול חרבו נגד ארבו. תנו לי רגע, תנו לי. בדקה ה-70 הוא מחצה. הקשר האגדי של חרבו. דוד ארומקו מבקיע מחצי מגרש. אל תתלהבו יותר מדי, זה מגרש 4 מטר. הם משחקים בארגז חול בגן תפוח. דרבו טוענים לנבדל. השופט האגדי, בני נפח, שהוא גם יבואן רשמי של קריות פלוצים לילדים, הולך להסתכל במצלמות. מה מסתבר? אין מצלמות דבר? במקום זה הביאו צייר מהטייבת. השער של החלוץ נפסל, אבל קיבל מזכרת קריקטורה שלו, עם שיניים גדולות יוצא מהאוטו. איך עשו? תן לי רגע, תן לי. לא, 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 מה אתה עושה? תגיד תודה, קיבלת פה מידע מעיתונאי רציני, שראיין אתמול בבלעדיות את מיץ' גולדהר ללא ידיעתו בזמן שהוא ישן. אתה באת למכור לי פה סיפורים? בכיף אני גלגל אותם הלאה לשחתר ב-20 מיליון. שים לב, יודע מה? שים לב. עכשיו אני מביא לך סיפור של 100 מיליון, זה באמת ירעיד את אמות הסיפים. אוקיי, בבקשה, נו. ליגת הנשים והנושים. הדרבי הגדול ממסמך אולוויז נגד בנות טמפקס. האחרון בליגה, קבוצה שלא מפסיקה לספוג ויש לה מקום לעוד. דקה 20 ומחצה, שחקניות של טמפקס מסיימות להתארגן, עולות למגרש, קורל על מקיאס, החלוצה האגדית של אולווייז, שהיא גם סייעת מחליפה בסניף אינטימה בקריון, חייבת לשירותים, לוקחת עוד 3 שחקניות מהקבוצה שישמרו לה. מה מסתבר? מה מסתבר? אין שירותים. הזכירו אותם כמועדון קשישים לפי שעה. מקיאס מתפקת, מחפשת פתרון אחר. בינתיים, טמפקס מנצלות את המצב, מבקיעות הסירייה, מנצחות 2-0, וזוכות בגביע, כולל ההפתעה של מקיאס השאירה להם בפנים. תודה רבה, באמת, תודה רבה. עיתונאי רציני, סקופיוני רציני. אוקיי, ב-100%, תודה, תודה, זה הספיק לה, אנחנו צריכים לסיים, אנחנו רוצים להגיד תודה רבה לאייל ברקוביץ' שהיה פה, תודה להקיט בירם קיאל. אנחנו נהיה פה עוד שבועיים, אבל לפני כן השיר החדש שלו, בית משוגעים, הוא השיר הכי מושמע ברדיו הישראלי כבר שבועיים, בקרוב הוא יוצא לסיבוב הופעות. אז חברים, תעשו הרבה, הרבה כבוד לרן דנקר! ביפו על הגג כתבתי לי שירים, לא היה לאן לברוח, רציתי רק לחזור ישר לבית משוגע. סמבוסק ירושלמי אסלי, אצלכם בבית. מפגש השייך, להשיג ברשת רמי לוי ובחנויות נבחרות. פומה סלקט, שיתופי הפעולה הייחודיים עכשיו בחנויות ובאונליין, פקטורי 54. פומה. קולקציית המשקפיים של דיוויד בקאם, בלעדי באירוקה, House of Brands.